אהלן, ברוכים הבאים לפרק חדש בפודקאסט התפתחות או שנמות. הפעם פרק חגיגי, אנחנו מקליטים אותו ממש בראש השנה, והפעם אני עם דוקטור ליה נאור. את ליה פגשתי בהשקה של ספר של חברה משותפת, וכך ללא שום הכנה מוקדמת באופן הספונטני ביותר, מצאנו את עצמנו יושבים יחד אצל ליה בבית, ומקליטים פרק שעוסק בחושך, ואיך חושך או שחור משפיע על החיים שלנו, מוליד או יולד את החיות שמתקיימת אצלנו כאן בעולם הזה. אהלן ליה. אהלן. אני ממש שמח להקליט איתך היום. יש לנו שקט מסביב, ובית מקסים. בואי תספרי קצת על עצמך מה את עושה. בא לי רגע להתחיל עם השם של הפודקאסט שלך. אוקיי, התפתחות או שנמות, כן. אז אני רוצה להגיד הפוך. אוקיי. כאילו, אם אנחנו רוצים להתפתח, אנחנו חייבים למות. חייבים למות. אז אני חושבת שפה הקווים בינינו משיקים. מקסים. אז את רוצה להגיד על זה קצת יותר? אני חושבת שעל זה נדבר היום. אוקיי. מה צריך למות, איך מתים, איך באמת אנחנו יכולים להיכנע לתוך חלקים מחוץ לנו ובתוכנו ולא להתנגד אליהם, כי יש לנו כל כך הרבה פוביה מכל מה שקשור לפרידה, מוות, אובדן, אבל, חושך, וממש הוציאו על זה חוזה. בתרבות המערבית אנחנו כל כך הרבה רוצים התפתחות ואור ולהתקדם ולהתעלות ולהתגבר, וחלק גדול מהפאקים שלנו קשורים בזה שאנחנו מתגברים כל הזמן ומנסים להתקדם כל הזמן. ושוכחים את האנושיות. אז ההזמנה הזאת היא להיכנס פנימה לתוך החושך דווקא. כן. היא דווקא להיכנס מתחת לפני הקרקע, בתרתי משמע, כן. ועל זה הייתי רוצה שנדבר היום. בטח, בשמחה. אז לפני שנתחיל, בואי תציגי את עצמך, מה את עושה היום? יש לי דוקטורט בטיפול בטבע, ייעוץ והתפתחות האדם, ובעיקר אני מובילה תהליכי התפתחות וחניכה באמצעות הטבע, קורסי הכשרה בשיתוף עם אוניברסיטת חיפה, אבל בעוד הרבה מאוד מסגרות בארץ ובעולם, פרסמתי בנושא הזה, אני חוקרת את הנושא של טרנספורמציה אישית, חברתית, תרבותית, ומגלה שאחת הדרכים המצוינות, באמת לעבור שינוי מהותי וטרנספורמטיבי בחיים, זה לצאת החוצה ולא להיכנס פנימה, ויש שם משהו בחוץ, במרחב שהוא לא מוכר והוא רחוק מההרגלים והיום יום שלנו, שמאפשר לנו לעשות שינוי כן ואמיתי, וכשזה בחברה של אנשים ובמסגרת לא שיפוטית, שמאוד תומכת, אבל גם דוחפת אותך כל הזמן, להתבונן בהתנהלויות, התנהגויות, בחירות, ופותחת עוד צוהר אל החופש בחירה שיש לך, אז הדבר נעשה. קוראים למרכז שלי דרכים לדעת, וזה מרכז לטיפול בטבע ומסעות בכלל, מסעות עומק בטבע וחניכה, ומוזמנים להיכנס ולקרוא, יש שם הרבה מאוד חומר, כשבגדול זה איך פעם בכלל כבני אנוש התפתחנו, כן. היה דרך הטבע, זה לא משהו שהמצאתי אותו, נכון, אני עושה את השילוב היום בין האקדמיה לבין תורות עתיקות ולבין פסיכולוגיה, התפתחות ואקולוגיה, אבל פעם, כשבן אדם רצה לעבור משלב של נערות, ילדות לבגרות, הוא היה יוצא למסע. נכון. היו שולחים אותו. וזה תמיד כלל סיכונים, וזה תמיד כלל לצאת מאזור הנוחות, והיום אנחנו מכירים את המושג של מסע הגיבור, כן. שבעצם בכל סיפור מיתולוגי ובכל אגדה, זה עובד על אותה מטריצה של התפתחות אנושית שכוללת, אתה רוצה, לך לך, מארצך, ממולדתך, מבית אביך, מהמקום שבו אתה מכיר את הכל, אלא לא נודע. כן. ואנחנו נעשה הכל בשביל לא להגיע ללא נודע, ובשביל לשמור על שליטה וכביכול ביטחון, כשבעצם אנחנו מונעים בכך כל אפשרות לשינוי והתפתחות. אז אנחנו כל הזמן חיים בעידן הזה במלכוד. כן. אחד תלוי בשני. אתה רוצה שינוי? אתה רוצה התפתחות? אתה מחויב לצאת
מכל מיני רעיונות על עצמך ועל העולם, ואני חושבת שזה מה שאנחנו עוברים היום. כאנושות, כחברה, כתרבות, כלאום, יש לנו מלא תפיסות שהן מאוד מאוד מגבילות, על איך הדברים צריכים להיות. זה לא עובד. כן. או רוצים משהו אחר, במקום להתקרבן, או במקום להאשים, בואו נעשה שינוי. כן, עכשיו אני רוצה רגע לומר שהתנועה הזו שלנו של לא לצאת מהמוכר והידוע, צריך לא לשנוא אותה, זה חשוב. צריך להבין שהיא מאוד אנושית מבחינת המערכת הדיפולט שמנהלת אותנו של ההישרדות, שאומרת אנחנו רוצים לשמור על אזור מוכר, ידוע, בטוח, שבו כל הסכנות צפויות וידועות מראש, ואז כשאנחנו לא שונאים את זה, אלא מכבדים את זה באיזושהי חמלה, אז קל לנו יותר לעשות את התנועה הזו החוצה, ואולי אפשר אפילו לעשות צעד אחד החוצה אל הלא נודע, ואז לחזור בחזרה, ואז עוד פעם צעד, וכך באופן הדרגתי אנחנו יכולים לפתח את היכולת לעמוד בתוך הלא נודע הזה, והלא נודע הוא מאוד מאוד חשוב, מהרבה בחינות. אני ממש מסכימה איתך, אני חושבת אבל שזה לא עניין של לשנוא או לאהוב, זה יותר עניין של הקונטקסט שלנו לדבר. ברגע שאנחנו מבינים שביטחון מצמצם לנו חופש, וברגע שאנחנו מבינים שבכל שינוי יש הזמנה והזדמנות, אז עם התפיסה הזאת אנחנו יכולים להיות יותר פתוחים ויותר סקרנים לדברים שרוצים להגיע אלינו. אני תמיד אומרת לתלמידים שלי, בואו תנסו להחליף את הפחד בסקרנות. כן. וזה פשוט עניין של להבין שאנחנו מקבלים כל יום, כל היום, כמו שהשמש זורחת כל יום, הזדמנויות. כן. הזדמנויות לבחון, לראות, להשתנות, להתפתח, להתמלא, להיות ניזונים, לפתוח את הלב, וזה תמיד דורש קצת להסתכן. עכשיו, אצל ילדים יש הרבה סקרנות, ובאופן כזה או אחר, אנחנו המבוגרים קצת מחבים להם אותה כל פעם. כל פעם קצת, לא זה מסוכן, לא זה שטות, וזה משהו שאת בעצם קוראת להיזכר בו. יש בנו סקרנות, בואו נפעיל אותה ונשתמש בה, והיא יכולה לקחת אותנו למקומות ממש ממש נפלאים. נכון, קצת מסוכן, נכון. זה כן. יותר להחזיק ברעיון שהחוויה היא שאני פחות בטוח, פחות כן. מוגן, פחות בשליטה. כן. זה המקום שאנחנו רוצים להגיע אליו, אם אנחנו רוצים לקבל את מה שאנחנו מבקשים. אבל החוויה היא שאתה מסכן את מה שאתה יודע על עצמך, כן. ואת מה שתחזקת. כן. אבל זאת הדרך לשינוי. עכשיו, זה לוקח ישר למקום הזה של להסכים להיפרד, להיות מוכן להיפרד מהמוכר והידוע, להיפרד אולי מהרגלים, נכון. להיפרד מדברים שאני אוחז בהם מאוד מאוד חזק. נכון. תחשוב איך ילד היה הופך לנער, אם הוא לא היה מוכן להיפרד מההתנהלויות הילדותיות שלו. כן. או איך אנחנו יכולים, כל מעברי החיים שלנו הם דורשים פרידה. עכשיו, זו נקודה ממש חשובה שאתה מעלה, כי פעם כשחיינו בתוך קהילה, אז הייתה סיבה לחגיגה מאוד גדולה. כל מעבר של כל בן אדם מתפקיד אחד לתפקיד אחר, היה קשור בחגיגה. ואז הפרידה הייתה לה קונוטציה של משהו טוב ושל התפתחות, למרות שתמיד זה לעבור ממשהו שאני יודע אותו, למשהו שאני לא יודע, אני לא יודע איך זה ייראה, אני לא יודע מה יהיה. היום כשאנחנו מדברים על פרידה, אז הקונוטציה היא מאוד קשה. הנה, אני עכשיו מביאה את אחד המורים הכי גדולים ever לנושא הזה של פרידה, אבל ואובדן, פרנסיס וולר, אני מביאה את העבודה שלו חודש הבא לארץ לקורס באמת משנה חיים. כן. ולקורס קוראים יצירת מרחב מרפא, הדרך להובלת ריטואלים של אבל ופרידה בעולם. ואנשים שומעים רק את השם, והם אומרים לי, לא, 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 אני לא מתעסק במוות, ואני לא מתעסק בחולים, ואני לא מתעסק, ואני אומרת לעצמי, לאן הגענו נדב? כן. שבן אדם לא יודע, כמו שפרנסיס אומר, כל דבר שנאהב נאבד. כבני אנוש, אנחנו מאבדים את המראה, את היכולות, את הכוחות,
את התפקידים, הילדים שלי עזבו את הבית וגדלו, הגוף שלי משתנה, אני כל הזמן נמצאת בפרידה, ומצד שני, אנחנו בתרבות שיש לה ממש פוביה מהדבר הזה. אז לאן כל זה הולך? הפרידות היומיומיות, מהקטנות ועד הגדולות, שזה קשור גם לפעמים לחולי ולמוות, אבל זה גם לפעמים קשור שהלב שלי נשבר, או אנשים שכבר לא ביחד, או תפקידים שאני כבר לא יכולה לשאת, או אני יכולה להגיד לך באופן אישי שאני כבר לא מצליחה לטפס הרים כמו פעם, זה מסב לי הרבה עצב. כן. אני פעם הייתי שמה תרמיל על הגב ומטפסת, כאילו, והיום פתאום כואב לי פה, כואב לי שם. איך אני יכולה, אם אני לא רוצה רק להדחיק את זה, או רק להימנע מזה, או רק לקלל בזמן שאני בעלייה, איך אני יכולה לשבת עם הדבר הזה, שאני חווה אותו לפעמים כצער, או ככאב, או כפרידה, או כאובדן, או כחושך, באופן שהוא מיטיב. כן. וזה הדבר שאני רוצה ככה להביא לתוך השנה החדשה, של אין חושך ואור, וטוב ורע, ואם זה כואב לי זה לא טוב, זה מושגים שהם לא נכונים. כן, אלה מושגים שנולדים מתוך הרצון של השכל שלנו לבצע הפרדות, ניתוקים, לייבלס וכולי, ואנחנו רוצים להחזיר ולהסתכל על הכל באופן הוליסטי, הכל מחובר כל הזמן. בדרך לכאן, וזה כנראה לא במקרה, הקשבתי להרצאה של רם דס, האהוב עליי, והוא דיבר בדיוק על זה שאנחנו חברה שמונעת מחסר. התנועה שלנו היא מתוך חסר, ואז הוא אומר, אתם מתאהבים במישהו או מישהי, ואז איפה את נמצאת ביום רביעי, איפה תהיי ביום חמישי, מתי נהיה ביחד, למה אנחנו לא ביחד, והתנועה היא כל הזמן מזה שאני צריך את זה, שזה יהיה שלי, ואני לא יכול לשחרר. ואז הוא אומר, בהתפתחות אנחנו למדים ככה קצת להתחיל לאהוב הרבה אנשים, או את כל האנשים, לאט לאט. ואז הוא אומר, ואז אתה מתאהב בעוד מישהי, ואז אתה אומר, רגע, מה נעשה שלישייה? ואז בעוד מישהי, ואז אתה אומר, יגיע איזשהו שלב שאני מבין שאני לא יכול לאסוף אליי ולחבק ולהחזיק חזק את כל האנשים שאני אוהב, וכשאני מבין שאין חסר יותר, אני פשוט אוהב בן אדם ולא עושה שום דבר עם זה. הוא משוחרר לחלוטין מהאחיזה שלי, כי אני יודע שמיד אחר כך יהיה עוד בן אדם שאני אוהב. זאת אומרת, התנועה פתאום אל תוך הלא נודע זה היא תנועה של שפע, שהכל ממש ממש בסדר ואני לא נע יותר מתוך חסר. כן, אני חושבת שהריק זה הפחד הכי גדול שלנו. כן. ואפשר לראות איך אנשים נכנסים הביתה, ומיד או שפותחים את המקרר, או שמדליקים את הטלוויזיה, או שנכנסים למחשב, והדבר הזה, זה בעצם המתנה הכי גדולה שיש לנו, זה היכולת לפגוש את עצמנו בריק. כן. ולכן אני מוציאה, הדבר היחיד שפתוח כרגע לקהל הרחב, חוץ מהקורסי ההכשרה, זה פעם בשנה יש מסע בדד, שבו אני לוקחת אנשים אל המדבר, והאנשים האלה מבלים 2-3 לבד. בצום ובריק, ומי שחוזר ממסע כזה, חוזר עם עצמו, בלי תנאים. המתנה הכי גדולה. בלי מותנה, המתנה הכי גדולה, שאתה יושב שם בלי אוכל ובלי טכנולוגיה, ואתה מגלה שאתה לא צריך כלום, כי אתה לא חסר כלום. והיכולת להסתובב בעולם עם החוויה הזאת, שאני לא חסר, הוא מאוד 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 גדול. כמה אנשים נבהלים מזה? האם זה קורה שממש נבהלים? אנחנו עושים עבודת הכנה מאוד מעמיקה. כן. יש תקסים כאלה בכל מיני תרבויות, אבל אנחנו עושים הסבה, ואנחנו ממש מחזיקים את התהליך הזה בצורה שהיא מאוד מזינה את הנפש, ויש הרבה מאוד הכנה, ויש הרבה מאוד אינטגרציה, אז לא קורה שאנשים יותר מדי מבועלים. כן. אבל כמו שתמיד אני אגיד, אם זה לא מפחיד אותך, זה קטן מדי בשבילך. אז אני כן חושבת סוג כזה של פחד אומר שאתה בכיוון של להתרחב ולהתפתח, אז זה דבר נכון. מה שנקרא סטרס מבוקר הוא סטרס בריא, ואנחנו בעד סטרס במידה מבוקרת שדוחפת אותנו אל מחוזות הלא נודע. אז אני רוצה להחזיר אותנו אל הדבר הזה שבו
אנחנו כל היום חווים את החושך, את הפחד, את הפרידה, את האובדן, ואנחנו עושים הכל בשביל לא להרגיש את זה. ואז מה שקורה, זה שאנחנו או מדחיקים את זה, או מתגברים על זה, או מוצפים מזה, ובשלושת האופציות האלה, זה הופך להיות מחלה, זה הופך להיות חרדה, כן. זה הופך להיות בעיה רצינית. ואנחנו מטפלים היום בבעיות נפשיות שהולכות וצומחות בדיוק מהמקום הזה, של כאבים שהודחקו ולא ידענו איך לטפל בהם. אין היום מפת דרכים מערבית, לאיך נכון להתאבל על הדברים שאני נפרד מהם או מאבד אותם, ואני רוצה להתחיל בשיר של חפיז, כי אנחנו הולכים להיכנס בשמחה. קצת לחושך, כן. והדרך, כשאנחנו מדברים על חושך או מדברים על המקומות העמוקים האלה, זה די הגיאוגרפיה של הנשמה, זה המעמקים האלה. בתפיסה שלי, ההתפתחות היא לא רק למעלה כלפי האור, הוא ממש להשריש ממש למטה, לתוך האדמה. לכן אני גם עובדת עם הטבע ועם החושים ועם הגוף ועם הפיזיות ועם התשוקות, כי שם בעיניי זה ההולנס, המקומות שמשלימים אותנו, ולהתפתח לא אומר להתנתק מזה, לא אומר להרגיש את זה יותר. ואנחנו צריכים מפת דרכים או עזרה, או הדרכה באיך להיכנס לחושך, כי אנחנו לא יודעים לעשות את זה, אנחנו בפוביה מזה. אז אנחנו בעצם רוצים היום לדבר על איך אני יכול בפרוץ השנה החדשה הזאת, עם כל מה שקורה מסביב, של כאוס ואובדן וחוסר שליטה, ואבל על המון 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 מערכות וחלומות ורעיונות שכבר אי אפשר להחזיק אותם. כן. איך אני יכול, גם באופן פרטי, אבל גם באופן אנושי, ללמוד לשבת עם החושך הזה, עם הכאבים האלה, בצורה שמדשנת ומזינה את העולם שלי. כן. אנחנו רוצים היום לדבר על קומפוסט, על אלכימיה, כן. על איך אנחנו לוקחים את הדברים האלה, בצורה שהיא מיטיבה. וזה אומר, כשבן אדם מביא את העצב שלו, אנחנו לא אומרים לו, יהיה בסדר, או אנחנו לא אומרים לו, תחשוב טוב, ואנחנו לא אומרים לו, אבל יש לך כל כך הרבה דברים להודות להם, אנחנו אומרים לו, רגע, כן. יש פה מקום לדבר הזה, ולא רק שיש מקום, זה שער לנשמה. לגמרי. אני אגיד רק בהקשר של חושך, המקום שבו אנחנו עושים את ההתפתחות הגדולה ביותר שלנו, הוא בתוך הרחם. ויש לנו שם חושך מוחלט, שמאפשר לנו את הצמיחה הזו, ואפשר להסתכל גם על זרע שתמון בתוך האדמה. הוא זקוק לחושך הזה, בשביל לעבור את המטמורפוזה, אני חושב, המשמעותית ביותר הקיימת, ולנו יעזור, אם נסכים לפגוש את החושך על מנת לעשות בו שימוש נבון, מועיל. אז אני חושבת שהמטאפורות האלה שאתה מביא הם מאוד חשובים, כי אם אנחנו רוצים לדעת מה זה להיות בן אנוש, או מה מזין חיים, או מה מחיה אותנו, אז אם אנחנו מתבוננים בטבע, אנחנו מקבלים תשובות מאוד ברורות, חד משמעיות ומופלאות. וכדי שעץ סקויה מטורף יגיע לגובה שהוא מגיע, הוא צריך להשריש שורשים, מערכת שורשים כל כך ענפה. ואנחנו יודעים היום שכל כך הרבה מהחיים קשורים במארגים של המסילאום, של הפטריות שהוא מתחת לאדמה, ובעצם כל מה שאנחנו רואים על פני השטח, מתחיל שם, בתוך החושך. כן. וגם אנחנו, יותר מ-80% מההתנהגויות שלנו, הבחירות שלנו, ההתנהלויות שלנו, קשורות, לפחות לפי פרויד, אבי הפסיכולוגיה, למה שנמצא בלא מודע. כן. זה מה שאנחנו לא ערים לו, לא מודעים לו, לא יודעים. אז אם לא נפגוש את החושך, אז באמת לא נהיה בשליטה, לא באמת נהיה חופשיים, לא באמת נהיה בריאים, ולא נוכל לנהל את החיים שלנו בצורה שהיא מודעת. כן. ולכן, אני יודעת שאני עושה ממש פרומו לחושך, אבל אני באמת מאמינה בזה, ואני אחרי 25 שנה שאני מטפלת באנשים, בין אם בקליניקה, בין אם במסעות, בין אם בחניכה, והאדם שפוגש את החושך שלו בצורה שהיא מיטיבה,
יונג קרא לזה הצל, כל החלקים שאנחנו מדחיקים אותם ולא רוצים לפגוש אותם, ברגע שאנחנו מוכנים לפגוש אותם, בצורה מיטיבה לחבק אותם, ולנהל איתם יחסים, אז במקום שהם ישתלטו עלינו, אנחנו שולטים בהם. אז יש לנו הרבה יותר חופש, אנחנו הרבה יותר בשליטה, אנחנו הרבה יותר שלמים, אבל זה דורש להסכים, להיכנס, לפגוש, למרחב שהוא חשוך, הוא ריק, והוא לא מודע. אז נקרא את חפיז? כן, בטח, בשמחה. יופי. אז חפיז המשורר הסופי כתב שיר קצר ויפהפה על זה. יש יצור יפהפה שחי בבור שחפרת. כך שבלילה אני מעמיד בחוץ פירות וזרעים וקערות קטנות של חלב ויין. לפעמים אני שר, אבל עדיין, יקירי, אתה לא יוצא. התאהבתי במישהו שחי בתוכי. אנחנו חייבים לדבר על הבעיה הזו, אחרת לעולם לא אניח לך. בואו נדבר על הבעיה הזו. מקסים. אז יש יצור שחי בתוכנו, ואנחנו צריכים לחזר אחריו, במקום כל הזמן לרצות להרוג אותו, להדחיק אותו, להשתיק אותו, ולשלוח אותו לפינה אפלה, כי אחר כך הוא יוצא ביחסים, הוא יוצא בזוגיות, הוא יוצא בתפקידים, הוא יוצא בכל פעם שאנחנו נתקלים בקושי, ותחשוב על תרבות שהכישלון הוא לא אופציה מבורכת. איך זה יכול להיות? כמה סטרס זה מוסיף לחיים, כן. וכמה זה פשוט לא אנושי. אתה יכול להצליח בלי להיכשל מלא פעמים? לא. ניוטון, אדיסון, כולם. רק אם אני אחליט לא לעשות כלום בחיים שלי, אבל לא, ולכן יש מלא אנשים בהימנעות. אבל אנחנו רוצים לברך את הכישלונות שלנו כניסיונות, ואנחנו רוצים לברך את המעידות שלנו, ואנחנו רוצים גם לברך את של אחרים. אני חוזרת מארוחת חג, כן. שבה אמא שלי שכחה לעשות את מה שהיא אמרה שהיא תעשה, אח שלי שכח להביא את מה שהוא רצה שהוא יעשה, המשלוח של האוכל הקנוי לא הגיע. בקיצור, זה היה רצף של מה שאנחנו מכנים טעויות וכישלונות. כמובן שלא היה חסר כלום, וישבנו כולנו ויכולנו לצחוק על הפדיחות שכולם עשו במערכה הזאת, ולהגיד איזה יופי שאנחנו לא תלויים ברעיונות שלנו, על איך הדברים צריכים להיראות, ואנחנו פתוחים פשוט למה שיש. וזו בדיוק הגמישות והסקרנות והנכונות לפגוש, מה שהוא לא נודע כל כך. ממש ככה. אנשים באים כי יש להם קריאה לחיים הרבה יותר מתוך נאמנות לעצמם, מתוך אותנטיות, הם רוצים את התשוקה לחיים, הם שכחו מי הם באמת, ומה מניע אותם, ומה מחיה אותם, ובשביל הדבר הזה, אנחנו יוצאים מהמוכר הידוע. כן. אנחנו תמיד נפגוש אי נוחות, רק בנינו את החיים שלנו כדי להימנע כמה שיותר מהאי נוחות. אנחנו היום יודעים שכל המודלים של ההתפתחות, הזכרת קודם את הזרע באדמה, כדי שהוא יתפתח, הוא צריך להתפרק כזרע. כן. הוא צריך להתפרק. כן. אתה מכיר מישהו שמוכן להתפרק? לא כל כך, וגם אז זה לא בא לנו טוב, וזה לא נעים לנו, וזה לא נחמד לנו, אז לפעמים צריך מרחב שבו אתה יכול לצאת מדעתך בשלום, כן. או להתפרק בצורה מיטיבה. אז נכון, זה לא תמיד נוח, נכון, לפעמים זה מפגיש עם כאבים שהדחקת, אבל זה מחיה. כן. זה מחיה אותך. אתה מותר לך להרגיש הכל, להביא הכל, להתפרק, להיות, אנחנו שבורים. מה אנחנו עושים עם השברים האלה? אז באמת התנועה הזו, אל הלא נודע, מאפשרת לנער לא מעט מהאבק, ולהשיב את החיות לתוך המערכות שלנו, שכשאנחנו נשארים יותר מדי זמן בנוח, בנודע, מה שאנחנו מכירים בטח מעברי בהייטק, כלוב הזהב, זה מקום איך אמרו בשיר, לאט לאט אתה נהיה כזה מין comfortably numb. ממש. ושם החיות מן הגוף לאט לאט הולכת ונעלמת, ואנחנו נשארים עם נטו אוטומטים, מרוץ העכברים אם תרצו, וכאן ההזמנה היא לא להגיע למצב שאומר שאני לא מפחד יותר,
מהתנועה, אלא להגיד, אני מפחיד מפחד אותי, ואני יכול להיות עם זה, וזה בסדר, שאני מפחד ואני עושה לזה מקום. תהיה סקרן, ותסכים לחקור את מי אתה באמת. כן. כי מה שקורה זה כשמשהו לא עובד לנו או לא טוב לנו, אז אנחנו מחפשים מילוי. כן. כי אנחנו באמת, כמו שאמרת, זה היה מושלם של אנחנו מסתובבים חסרים כל הזמן. לכן יש קניון בכל הרחוב, כי בעצם מנסים למכור לנו, בואו תתמלאו, אבל זה לא ממלא. ואז לאוכל בסוף לא ממלא, עוד ועוד סקס, או סמים, או אנחנו מחליפים, אנחנו קונים עוד חומר, הכל הדבר הזה רק מעמיק את הבור. כן. הוא לא ממלא. אז מה כן ממלא? מה שכן ממלא, זה לדעת, להכיר במי אני באמת, מתחת לכל המי אני של איפה אני עובד, וכמה ילדים יש לי ואיפה אני חי, אלא באמת מה הייחוד שלי, מה הייעוד שלי, מה המתנה שאני מביא לעולם, איזה איכויות יש לי. זה דבר שאני מתהלך בו, הוא מחיה אותי. יחסים זה דבר מחיה. כן. לקיים יחסים שהם מיטיבים, להיות בתרומה, במשמעות, בנתינה, זה דבר שמחיה. והיכולת גם להיות בריק ולא להיבהל מזה, ובעיקר זה, מה שממלא זה להחזיר לעצמנו את החלקים שהדחקנו, והם נמצאים בחושך, ובלא מודע, השברים והאובדנים, ויש היום בעולם ריטואלים, שאנחנו מכירים שזאת הדרך בעצם, בקהילות למשל באפריקה, אין יום שאין איזשהו טקס או ריטואל סביב אובדן, כי כל יום יש איזשהו אובדן, איפשהו בעצם משפחה מסוימת. כן. והריטואלים האלה הם ריטואלים שיש בהם מקום לצער ולבכי, אבל אתה לא לבד עם זה. זה כן. מקובל, זה סבבה, ואז יש גם ריקוד וטיפוף, ויש חיות. עכשיו תחשוב, אנחנו מחזיקים וחונקים בתוכנו את האבל, כן. וכששואלים אותנו מה שלומנו על כל דבר שאנחנו רוצים להגיד, זה רק הכל בסדר, סבבה, אני מתגבר, אני זה, ואז כל החלקים האלה הולכים לתהום הנשייה, ואני מסתובב חסר, ואז אני הולך לאכול פיצה, או הולך עוד פעם לרהט בבית, או הולך לחפש, ואז אנחנו במין לופ אינסופי, של להתמלא במה שלא. אז אני דוקטור לחושך, כן, בגדול. כן. וכמו שאמר אחד המורים שלי, זה קלאב דד במחיר קלאב מת. כאילו באים לתהליכים שהם כביכול לא נשמעים סקסים, הם לא כזה בוא ליחטה וזה, אבל הם בוא תרגיש שלם, מלא וחי במי שאתה בעולם. מה יכול להיות יותר טוב מזה? אבל, והקאץ', תסכים להרגיש. תסכים להרגיש, תסכים לחפור, תסכים להיות סקרן ולחקור את כל מה שהדחקת, כל חייך לפינה אפלה, וזה היום מסב לך כל כך הרבה בעיות, בואו נתחיל שם. כן. בואו נלך קודם כל לחושך. קודם אמרת שאפילו כששואלים אותי מה שלומי, אז אני מיד אומר הכל בסדר ומדחיק. אני אוסיף אפילו יותר מזה, שאפילו במידה ואני מעז, ואומר ששלומי לא כזה טוב, וקורא לי ככה וככה, ואני חווה ככה וככה, הצד השני מרגיש מאוד לא נוח עם זה, ומיד מוציא את ארגז הכלים שיש לו, ומנסה לתקן אותי מהר, כי גם הוא לא יכול לעמוד מול זה, כי זה איזושהי מראה. נכון. למה שקורה בתוכו. כי בעצם אם אני לא יכולה לשבת עם הכאבים שלי, אז אני גם לא יכולה לשבת עם הכאבים של האחר. כן. ואז אנחנו מחפשים פתרונות, אנחנו מבקשים באמת לראות את מה שטוב, ולהודות על מה שיש, ולדעת שזה יעבור, ולכל הזמן, אני לא אומרת שהראייה החיובית הזאת היא לא חשובה, היא מופלאה. אבל למשל פרנסיס וולר אומר שאדם בוגר הוא אדם שיודע להחזיק ביד אחת את האבל וביד השנייה את ההודיה. אנחנו כן. צריכים את שניהם. גם וגם. אז זה בסדר לשאוף כל הזמן להצלחה, וזה בסדר כל הזמן לרצות להתפתח, וזה בסדר כל הזמן לחפש את האור. הצמחים אנחנו רואים הם כל הזמן מנותבים לאור, אבל בו זמנית הם כל הזמן מעמיקים שורשים אל מקורות ההזנה,
אל המים הבלתי נראים, שבלעדיהם אין חיים. כן. ורק אנחנו לא יודעים איך לעשות את זה. אז השיחה הזאת ממש חשובה, אפילו ברק להגיד רגע, או לפתוח את המחשבה, את ההזמנה, לזה שגם המקומות האבלים, השבורים והקשים, הם הזדמנות ליותר חיים. כמו ככל שאני נמנע מהמקומות האלה בחיים שלי, אני ארגיש פחות חי. וזה נראה פרדוקס, נכון. למוח ולשכל המאוד דיכוטומי. בא לי לספר איזה דבר תורה פה, אפשר? בטח. אז בדיוק שמעתי שאנחנו בראש השנה, השופר נועד להתעוררות, לעורר אותנו מאשליות. כן. ויש 3 אשליות מרכזיות שהאדם הולך איתן. הראשונה זה התקיעה. השופר, התקיעה זה שאנחנו תקועים. אוקיי. אין דבר כזה. אין דבר חי שהוא לא בתנועה. נכון. זאת אומרת, שיכול להיות שיש לנו תחושה שאנחנו תקועים, אבל זאת אשליה, אם אני נאחז בה, ואם אני כל הזמן מדבר כמה אני תקוע, ואני כל הזמן... אנחנו מוזמנים להסתכל איפה יש תנועה, לא איפה אני תקוע. השני זה שברים. אוקיי. האשליה שאני שבור. יפה. שאני חסר משהו, שאני לא מספיק משהו, שאני חסר ערך. זה נכון שאנחנו לא מושלמים, אבל אנחנו שלמים בתוך השבר. כן. אנחנו לא רוצים להיות מושלמים, זה רובוטיקה. אנחנו לא רוצים. אנחנו רוצים להיות שבורים ולהשלים וליצור ולהיכשל וליפול ולקום. אנחנו רוצים להרגיש חיים. והאחרון... אחרת לא יהיה מסע לעשות. בדיוק, זה לא מעניין. דרך אגב, לגבי זה לפעמים כשאני שואלת אנשים, על המקומות הכי קשים שהם עברו בחיים, אם הם היו מוכנים לוותר על זה, הם אומרים לי לא. נכון. ברגע האמת אנחנו מתלוננים, אבל כמה אנחנו לומדים מהאתגרים האלה, כמה אנחנו מתפתחים מהאתגרים האלה. והאחרון זה תרועה, איזשהו רעיון לפעמים שאני רע. אוקיי. וזאת האשליה השלישית שאנחנו מתבקשים להתעורר ממנה, ולזכור שבתוכנו יש רצון תמיד ומוטיבציה לחיים. כן. ולהיטיב. ולשאול שוב ושוב, גם אם הרגש שפישלתי, אוקיי, בסדר, אבל מה טוב? מה טוב בי? ואיך אני יכול להיטיב? אז זה בעצם המעברים שאנחנו רוצים להחזיק את היין והיאנג. אנחנו רוצים שיהיה בכל יום שלנו גם לילה וגם יום. נכון. אנחנו רוצים את האור והחושך. אנחנו יודעים מה לעשות באור. אנחנו יודעים לעשות שהכל סבבה. בואו נדע מה לעשות, ששום דבר לא עובד, שהכל יוצא חרה. בואו שם נלמד גם להיות במקום של סקרנות. וואו, יש פה משהו שיכול עוד יותר להרחיב אותי אפילו מההצלחה. בסוף, בתוך המסע הזה שלנו, הכל אמורים להפוך להיות כלי עבודה ברשותה של תודעה רחבה. וכלי העבודה הם גם הדברים המחורבנים או הרעים, וגם הדברים הטובים. את מכירה את הסיפור הזה שגם זה יעבור, גם זה יעבור. אז גם על הסמכות אומרים, גם זה יעבור, כן? ואז אנחנו צריכים להבין שיש סייקלים בלתי נגמרים, כי התנועה היא זו שמאפשרת חיים, או בלי תנועה אין חיים, אז אנחנו נעים בין הטוב והרע והאור והחושך, ושם נמצאת ההתפתחות שלנו, וזו מהות המסע שלנו בעולם הזה. נכון, ממש ככה. כן. יש לי איזו מכרה בקנדה שעשתה ריטריט של 3 ימים, אני חושב, בחושך, מוחלט. זה נשמע לי קצת, אני לא יודע, דיברנו על זה שהכל הוא מארג, ואני מחובר לכל הדברים ולטבע, ובטח לסייקל של אור וחושך, ואז פתאום להכניס את הגוף ל3 ימים של חושך מוחלט, כשלא רואים אפילו את קצה האף, נשמע לי ככה קצת אקסטרים, אבל יש ריטריטים כאלה שמפגישים אותך פול טיים ככה עם החושך. כן, זה באמת נשמע לי אקסטרים, אבל יש את המסעדה של העברים כן. ביפו, שזה באמת הזדמנות מדהימה, וגם אם מאוד התכווצתי והיה לי קשה כשנכנסתי לשם, תוך זמן מאוד קצר אתה רואה משהו. יש משהו שהחשיכה מאפשרת לך
להיות בעיניים חדשות ולראות, ואנחנו כל הזמן רוצים חוויות חדשות. כן. אנחנו גם רוצים לראות את עצמנו בעיניים, אנחנו לא, נמאס לנו כבר אז כן, ההזמנה הזאת לתוך החושך, זה ההזמנה לראות, יש שם אוצרות בתוך החושך, ויש שם ראייה שאנחנו לא רגילים אליה. ושאר החושים. ויש שאר חושים שמתחדדים מאוד בחושך. אנחנו חווים את העוצמות האלה שיש מעל ומתחת לאדמה, כן. בכל הדרכים שהאפשריות, ולפעמים לרקוד בגשם במקום להצטנף פנימה, נכון. יש בזה משהו כל כך הרגשה חיה, אז כאילו רגע לצאת מההרגלים של הנוחות, וילדים הכי רוקדים בגשם וקופצים בשלוליות, ואנחנו המבוגרים מתכנסים שם למקום שהוא לא חוקר ולא סקרן. כן. כשאת לוקחת קבוצה של אנשים ונכנסים ביחד לתוך מערה, איזה דימויים מדברים עליהם שם, או שנותנים להם פשוט כל אחד לחוות בשקט את מה שהוא חווה. זה מאוד תלוי מי הקבוצה ומה המטרה. כל העבודה בטבע זה לא מותאם לכל אחד, אבל יש משהו שאתה יכול לחוות משהו גם באופן פיזי, ושהוא גם מטאפורה למשהו פנימי, שהוא מאוד חזק. אם אני מדבר על הבדידות שלי, ואני רגע גם יוצא לבד ללילה, אז יש משהו שפוגש אותי, שהוא לא רק בתוכי ובתוך הראש שלי ובתוך המחשבות שלי, אלא איזה דיאלוג שמתקיים עם הדבר הזה מבחוץ. ואז יש לנו אופציה לפתח יחסים חדשים עם הבדידות, הפחד, החושך, ובעצם זאת התרופה, זאת הרפואה. זה איזה יחסים יש לי עם בדידות, איזה יחסים יש לי עם פחד, איזה יחסים יש לי עם חושך, איזה יחסים יש לי עם פיזיות, עם אתגר, ואיזה יחסים אני רוצה שיהיו לי. כן. ופה, בזמן אמת, אנחנו לא מדברים על זה, אנחנו עושים את זה. אנחנו בזמן אמת מזמינים אותך להיות ביחסים חדשים עם זה. ואז קורה משהו, זאת התנועה שקורית בזמן אמת. אבל הדבר הזה מוחזק, והוא מובל, והוא מונחה. ויש לך רשת ביטחון שלוקחת אותנו את הדרך הזאת, שפעם השמנים או האלדרס או זקני השבט או היו מובילים כל אחד מהצעירים לפגוש את כל אחד מהדברים האלה. גם, נכון? גם כל מיני, יש אין סוף. הרעיון הוא שאנחנו היום לא מאתגרים את הילדים שלנו, ואז הם לא יודעים מה הכוחות והעוצמות שלהם, כן. ואנחנו לא מכירים להם את העולם בדרכים האלה, ואז הם גם לא מרגישים ביטחון ובנוח עם העולם, הם זקוקים לכל מיני תנאים. אז זה דבר שאנחנו רוצים לאפשר לעצמנו הרבה יותר, לפגוש את הלא נודע, ולפגוש את מה שלא בטוח, ולפגוש את הרעמים ואת המערות ואת המפלים ולהיות ביחסים מיטיבים, לשחות איתם, להרגיש אותם, לשכב בהם. אז במערה זה יכול להיות כל מיני דברים. לפעמים אנחנו נכנסים, יושבים רגע בשקט, ואז מנגנים. ואז יש צלילים מדהימים, ואז אנחנו עוברים איזשהו מסע פנימי, אבל זה יכול להיות כל מיני דברים, כמו אפלטון. כן. זה יכול להיות שאנחנו יושבים ורואים את הצללים שלנו, ופתאום מנסים להיות באיזשהו יחסים עם זה. לאנשים עולים מטאפורות, אבל בעיקר זה זמן של כשאני, מבט שלי לא כל הזמן מופנה בחוץ, כן. מה חושבים עליי, מה רואים אותי, מה יגידו עליי, איזה הכרה אני אקבל. לא, די כבר עם האישורים האלה. בוא נסתכל פנימה, בוא ניתן לעצמנו את ההכרה הזאת, את הקיום הזה, נהיה פחות תלויים במה שבחוץ, וניקח את הזמן הזה להתבוננות פנימה. קוראים שם, אצל כל אחד זה משהו אחר, אבל קוראים שם דברים מופלאים. כן. לגבי החושך, אני אוסיף רק עוד איזשהו פרט שהוא פונקציונלי. האיבר ששורף הכי הרבה קלוריות בעיבוד הוא הראייה, החוזי, והמוח עסוק בזה המון המון. ואז המקום הזה של חושך שמאפשר לעיניים לנוח, מפנה הרבה מאוד מקום, ואם נרצה הרבה מאוד אנרגיה, להתחיל להתעסק בדברים אחרים. וזה ככה בפן המכני ביותר שאפשר להציג. מדהים.
לקראת סיום, מי שרוצה לבוא אלייך למסעות, איך הוא מגיע אלייך? אני פתחתי את דרכים לדעת, שהוא מרכז למסעות עומק בטבע וחניכה. יש שם תוכניות הכשרה, יש קורסים. אנחנו ממש בסיום של ההרשמה לקורס השנתי, למי שרוצה ללמוד להוביל תהליכי התפתחות בטבע, שהוא בשיתוף עם אוניברסיטת חיפה, קורס משנה חיים וטרנספורמטיבי, אז אפשר להיכנס. פשוט ליאנה אור, או דרכים לדעת ולראות, ובהזדמנות חגיגית זו, אני מביאה בפעם הראשונה את עבודתו של פרנסיס וולר לארץ, שהוא בעצם מדבר על אומנות האלכימיה, או על איך אנחנו יכולים באמת ללמוד להיות מיכל לאבל ואובדן, לעצמנו ולאחרים, באופן שהוא טרנספורמטיבי. ויש אנשים מכל הארץ שנרשמו לדבר הזה, זה כרגע מתרגמים את הספר שלו לעברית, והוא מביא משהו מאוד אמיתי ומאוד עמוק שמלמד אותנו, איך בעצם אנחנו יכולים להתבונן במקומות האלה בצורה מיטיבה, ולהפוך אותם לדשן לחיים הרבה יותר של מתוך שמחה. כן. ואיך זה קשור בעצם במה זה להיות בן אנוש, כי כמו שאמרתי בהתחלה, כל דבר שנאהב נאבד. אז בואו נלמד איך לאבד בצורה שהיא טובה ומיטיבה, ולא מבודדת ולא מדחיקה, ולא רק מכניסה לחושך. ויש פעילויות, יש כל מיני דברים, אז אפשר להיכנס, ותודה להזדמנות הזאת. בשמחה. ממש, בשמחה. איזה כיף לדבר על הדברים האלה. כן. כן, אני אומר רק שאבל ואובדן, אנחנו ישר ככה רצים לאזור הזה של המוות, אבל זה לא רק, זה יכול להיות פרידה מזוגיות, משפחה, מקום עבודה אהוב, מגורים וכולי. אנחנו נפרדים ואבלים בכל מיני הזדמנויות לאורך החיים שלנו, וזה כלי פנטסטי שיכול לקחת אותנו לחיות בעוצמה או במלאות. ממש. את רוצה לומר כמה דברים ככה לשנה החדשה? אני רוצה להקריא שיר. אוקיי, יאללה. לשיר הזה קוראים פריז. דמיין לעצמך שניתן היה ללכוד את הדבר ממנו אתה הכי פוחד ולהחזיקו בפריז. אז היה לך האומץ ללכת לכל מקום בעולם, כל כיווני המצפן פתוחים לפניך, חוץ מהמעלות למזרח או למערב, לצפון האמיתי שמובילים לפריז. ואם זאת לא היית מעז להניח כף רגל על גבול המדינה, כי אתה לא באמת מוכן לעמוד על הר במרחק קילומטרים ולהתבונן באורות פריז נדלקים בלילה. אז רק כדי להיות בצד הבטוח, אתה בוחר לא להתקרב לצרפת. אבל אז הסכנה נחווית כקרובה מתמיד, אפילו לאור הגבולות שהנחת, ואתה מרגיש את החלק החושש, מציף את כל כדור הארץ. אז אתה זקוק לחבר שיודע את סודך ואומר לך, לך תראה קודם את פריז. אני חושבת שזאת הברכה שלי. אני מברכת אותנו שנלך קודם לראות את הדברים שמפחידים אותנו, שדוחים אותנו, שאנחנו לא רוצים להרגיש אותם, כי שם יש אנרגיית חיים, ושם יש הרבה מהשלמות שלנו, וכדי שלא נסתובב יותר חסרים, זה המילוי שאני מזמינה אותנו אליו. אני ממש מאחלת לנו שנה של הרבה שינוי, של הרבה פירוק, שהרבה הסכמה לאבד ולהתאבל, כדי ליצור משהו שהוא הרבה יותר חי ונכון והומני ואנושי בתוכנו ומחוצה לנו. מקסים, מקסים. איזה כיף. אני אוסיף על זה משהו מאוד פרקטי שתוכלו לקחת ככה ליומיום שלכם. בכל יום לצאת החוצה בחושך ולשבת למשך 5 דקות ולבהות אל תוך הלילה, כשאתם מנסים לא להאחז בדבר, לא לחשוב על הגוף שלכם, על האוטו שלכם, על הבית שלכם, על הבעיות שלכם, פשוט להיות עם החושך. זה לאט לאט מביא איתו דברים נפלאים פנימה. ממש מקסים, ולזכור שאם לא היה חושך, לא היינו רואים את זריחת הכוכבים. ואני בכלל לא יודעת איך העולם הזה היה נראה אם לא היה חושך. במקומות שיש אור כל היום וכל הלילה יש שיעור התאבדות גבוה. נכון. אנחנו צריכים את התנועה הזאת, וזה נכון גם לגבי החיים האישיים. אז לא להתבאס כשדברים לא הולכים כמו שצריך. תנו לזה מקום. אני העליתי פוסט היום,
על הארוחה המאפנה שהייתה, כן? כאילו, וואלה, מול כל התמונות המושלמות של שולחן החג, יש גם דברים שהם קצת חושך, סבבה? אנחנו גם וגם. כן, במיוחד שהפייסבוק והאינסטגרם מלאים באיך הכל מושלם. ממש, כן. ממש. אז אני רוצה שוב להודות לך, דוקטור ליה נאור. תודה רבה שהיית איתי, והיה לי לעונג. תודה לך על העבודה המופלאה שאתה עושה, והאירוח הזה, והידע שאתה מביא לעולם. מוזמנים לשמוע, לכתוב לנו, לשתף. תודה רבה. שנה טובה ומתוקה.